המקצועי, כל התמונות הקבלות. תמונות זה לכם. הדבר הזה. מכיר אחד מהם. על הידה! אני ראיתי. מתחת ל-18 שני. מה, גיל? הימני. מתחת ל-18. העלו אותו לבוגרים. בכבוד לפחות עם הגרזל. על השרון רב! על היותם! קח אוויר! תשתחרר! חזק חזק! הלאה יותר! תן לו! גוסטר! קח אוויר! קח אוויר! שמע אוויר! קח את אוויר! קח את אוויר! הלאה יותר! טוב יותר! תמשיך! ענק! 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 הלאה יותר! תראה להם מה שיש לי הקושי! ענק! שוקושיל, קדימה! תשאירו לראש! ראש בלוק תגור! הלאה! קדימה! מעולה, מעולה! קדימה! סט, סט, סט! סט, אל תאבד, סט! קדימה! קדימה!
plus vite. Ron, on est taillé. Fais plus vite. Oh. On a gagné, là. Ah, tu vas pas le taper. Non, on t'a le monsieur. Oh! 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 On est on l'a fait la merde. Alouf, alouf! Anna! Anna, Ravan! Baita! So! Ravan, Mekce Gmar, עד 90 קילו, בנימין דום, אליקים.